את צריכה לקבל מדליה. על מה? שהכבאת אותו. שתפסת אחר העוקב אחריך. את לביאה. אני משחקת את נעמה, גרושתו של איאלי, פסיכולוגית, קלינית, שמנסה לטפל בכולם, אבל בעצמה הכי מזניחה את עצמה. בסופו של דבר היא הכי צריכה טיפול. מאוד סולדת מעולם הפשע, והיא מוצאת את עצמה בעל כורחה, נכנסת שוב, נשאבת לתוך העולם הזה, ואפילו פושעת קצת בעצמה. שנינו צריכים להיות אמיצים עכשיו, נכון? הבטחת לי שאת שומרת עליי. אתה סומך עליי? היא לא פחדנית, היא לא רואה בעיניים שצריך, ובמה שקשור לילדים שלה. נעמה בעצם ברחה מהמקום הזה, כי תכלס היא הכי קרימינלית מכולם בראש. ונעמה היא פצצה מתקתקת. לאורך כל העונה אנחנו רואים מישהי שעוד שנייה כבר מתפוצצת. ויש רמיזות נורא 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 קטנות, כאילו בעיקר עם דורי, שאני אומרת לה, תראי לי מה הפכת אותי. אז היא אומרת, תסתכלי לעצמך בעיניים, את הכי פושעת עליהם כולנו. אתם יודעים מי עקב אחריהם. הם אומרים שקוראים לו מאיר כהן צדק. גל הביא אותי למקומות שלא חשבתי שהם קיימים בי, כאילו... את המקום הפסיכופתי הזה, והלא מפחד, ואני בן אדם שנורא נורא שומר. שלא הוציא אותי מריכוז, שלא זה בגל, תביא, והוא נתן לי את האומץ הזה ללכת, והיה בזה משהו שהוא נורא נורא משחרר.